הסטודנטים שלנו לומדים למעשה את מגוון התחומים שמקיפים את התחום הזה, והם מקבלים ראייה אקדמית, אבל גם מאוד מאוד יישומית, הוליסטית, שמאפשרת להם באמת להשתלב במגוון רחב מאוד של מקצועות. התואר מיועד לסטודנטים שמתעניינים בתחומי המיתוג, השיווק, הדיגיטל, השיווק בהייטק, כל האלמנטים שקשורים לעולם המותגים. אנחנו כל הזמן עובדים עם התעשייה ומעדכנים את התכנים בהתאם לתואר. המיקוד העמוק שלנו בתחום, היישומיות שלנו, החיבור למרצים הטובים ביותר והחיבורים העמוקים לתעשייה, גורמים לכך שהבוגרים שלנו וההישגים שלהם מדברים בעד עצמם.